ואחרי שעצמנו את העיניים, לקחת אוויר מאף, כמה שיותר אוויר, לנפח את הבטן כמה שיותר, עד שאי אפשר יותר לקחת אוויר, ולהוציא את האוויר מהפה, את כל האוויר, עד שאי אפשר להוציא יותר, ולהמשיך עם הפעולה הזו מספר פעמים, עד שאני אתן הנחיה אחרת. ועכשיו לנסות לקחת את כל האוויר הזה ב3 שניות. נשימה קצת יותר מהירה וגם להוציא ב3 שניות. ולחזור לנשום רגיל, בלי העניין של הספירה, לקחת כמה שיותר אוויר, ולהוציא כמה שיותר אוויר. ועכשיו לרדת ל2 שניות, לקחת ב2 שניות כמה שיותר אוויר, ולהוציא ב2 שניות, נשימה טיפה יותר מהירה. ולחזור לנשום רגיל, נשימה איטית, לקחת כמה שיותר אוויר, ולהוציא כמה שיותר אוויר. ועכשיו, באחד הפעמים שלוקחים אוויר, להכניס כמה שיותר, להחזיק את האוויר בפנים 5 שניות, ורק אז להוציא פעם אחת כזו. ועוד פעם אחת, לוקחים אוויר, מחזיקים, סופרים מ5 עד 0, ורק אז מוציאים. עכשיו שאנחנו לוקחים אוויר, לדמיין שהאוויר לא רק נכנס לריאות ומנפח את הבטן, כאילו האוויר נכנס וממלא את כל הגוף עד האצבעות בידיים, ברגליים, הראש, כאילו כולי טיפה מתנפח בזמן לקיחת האוויר, וכל המתח שיש בגוף בעצם נדבק לאוויר הזה, ושאני מוציא את האוויר כל המתח יוצא איתו החוצה, והגוף שלי נהיה יותר רפוי, נדבק לכיסא או למיטה. ככה עם כל הוצאה של אוויר הוא נהיה יותר משוחרר, המתח נעלם מהשרירים, הגוף נהיה רפוי כמו בשינה, רק אנחנו בהכרה לא נרדמים. עם כל הוצאה של אוויר נרגיש את השרירי מצח, שרירי פנים, משתחררים, הגלגל העיניים,
הנשימה היא נהיה טבעית, לא צריך להכניס כמה שיותר אוויר או להוציא כמה שיותר. לתת לנשימה להתנהל מעצמה. ועם כל הוצאה הכל נהיה רפוי ונינוח. עכשיו פשוט את כל התודעה אני מעביר לחוש השמיעה, אני מקשיב לכל הרעשים מסביב, בבית, מחוץ לבית, בלי לחשוב שום דבר. לא לדבר בקול של המחשבה מה קורה איתי, פשוט לא לחשוב שום דבר, כי 100% את כל האנרגיה, את כל התודעה אני מעביר להקשבה. להקשיב בשיא הפשיטות, כאילו כל הצלילים האלה זה איזה ניגון, אין לי הבנה מהו. הקדוש ברוך הוא עשה שכל דבר שזז או דברים שקורים יוצרים צליל. אני פשוט שומע את כל הצלילים בצורה נעימה, פשוטה, כמו אחד שמתבונן על כל הרעשים שקיימים בבריאה ויוצאים מהבריאה, ושוקע לזה יותר ויותר. אני פשוט, את כל הרצון שלי, אין לי שום דבר, אין עבר, אין הווה, אין עתיד. כל הרצון שלי עכשיו בשיא הפשיטות, אני רק מקשיב לכל הרעשים ושוקע לזה יותר ויותר. כמו תינוק בשיא הפשיטות, שומע את כל עולם הצלילים הזה מסביבי, ולאט לאט ממש זה אפילו לא אני שומע, אני פשוט נהיה שמיע, נעלם בתוך הצלילים האלה, כאילו הם עוברים דרכי, אני דרכם. פשוט שומע את כל הרעשים בשיא הנעימות, שוכח מכל דבר, לא זוכר שום דבר, לא חושב שום דבר, רק מקשיב בשיא הפשיטות. ולהמשיך להקשיב לכל הרעשים. כאילו אני מקשיב מקרוב, כמו אדם שמצמצם את העין בשביל לראות, להקריב את התמונה. אני כאילו מגביר את הרצון להקשיב מקרוב. כאילו אני רוצה להתבונן בשמע על הצליל הזה. כאילו יש לו עולם משלו, מה זה הצליל הזה? איך הוא נשמע לי, האווירה שלו, מה קורה בעולם של הצליל הזה? ככה האזנה קרובה לכל הצלילים אבל ביחד. לשקוע על ההקשבה הנפלאה הזו שזה פלא כזה שהקדוש ברוך הוא עשה, שכל דבר יוצא ממנו רעשים שנוצרים ברגע זה, להקשיב לכל הצלילים האלה.
ואפשר לפתוח את העיניים ולתת לעצמנו להתאפס כמה שניות, לא לזוז מהר.